שלוש דקות לרשותך. כבוד היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אדוני השר, אני רוצה להגיד כמה מילים על ראש הממשלה, ואני מראש מתנצל על הבוטות. ראש הממשלה הוא שלומיאל, בעל התנהלות כושלת, אינו יודע לשלוט ולנהל כראוי. הוא אינו ראוי להנהיג את המדינה. ראוי שראש הממשלה יבקש סליחה מאזרחי ישראל בכלל וממצביעיו בפרט על הבטחות השווא שפיזר בנוגע לכך שהוא ישמור על הביטחון וידאג לכלכלה. לאחר בקשת הסליחה ראוי שהוא גם יתפטר. רבותיי, זו ממשלה תבוסתנית שאין לה שום יכולת להבטיח את ביטחונם של אזרחי ישראל. הדבר היחיד שמחזיק אותה זו הידבקות לכיסאות. כבר ברור לאנשים בתוך הליכוד וגם לשותפים בממשלה מהמפלגות האחרות שנתניהו לא יכול להמשיך. יש מספיק אנשים מוכשרים ואלטרנטיבות לנתניהו. מגיע לו פרס נובל בתחום השרלטנות הפוליטית. הממשלה הזאת מנהלת מדיניות תבוסתנית ורופסת. זו הנהגה שלא בנויה ולא מסוגלת, לא מנטלית ולא פסיכולוגית ולא אישית, להתמודד עם האתגרים שעומדים על סדר היום. תקשיב טוב טוב, קיש. אני שמח שהיום כבר לא שואלים אותי למה לא הצטרפתם לממשלה, כי היום כבר לא צריך להסביר. היום כבר כולם מבינים בעצמם, נתניהו הוא המנהיג של מחנה הישראבלוף. אני מבין שקשה לכם לשמוע את הדברים. אז אני אספר לכם משהו. מילה אחת פה מכל מה שאמרתי עד עכשיו היא לא שלי. כל המילים שאמרתי, כל אות וכל הברה, הן של השר המיועד אביגדור ליברמן, שדיבר על נתניהו, ואלה היו מילותיו. חבורת צבועים שכמותכם, רודפי כיסאות ושררה, אתם לא ראויים לעם הזה, והעם הזה ראוי לאנשים טובים מכם. זמנכם הפוליטי קצר ממה שאתם חושבים, ואלה כבר המילים שלי. אנחנו נשלח אתכם הביתה, כי אתם תזיקו אחד לשני, כמו שאתם מדברים אחד על השני. תודה לחבר הכנסת אראל מרגלית. יעלה חבר הכנסת יואל חסון, ולאחריו חבר הכנסת עבדאללה אבו מערוף.